Ready for takeoff. East Hampton Tower, Skyhawk 913 Victor, only 2 at intersection, Delta ready for takeoff, westbound departure. Number 13 Victor, runway 28 clear for takeoff. Runway 28 clear for takeoff, 13 Victor. 13 Victor, a baita! שישארו באמפטונים עם הלאבסטרים שלהם ועם כל השש בש אנחנו עולים לשמיים 1-3 ויקטור וואה, פה יש וסי, ממש לא, לא, זה לא וסי, זה הסוף מסלול, התחלת מסלול שם זה הפאפי, אתה רואה שתיים אדומים? כן זה הפאפי, וואו, איזה שמש, איזה שקיעה הולך להיות טוב, אני אומר, תוציא את המשקפי שמש שם משקפי שמש, כך, הנה זה, כך יש לי, לא, אני צריך את האופטיות אופטי אני אומר על השעונים, לא חשוב אני אגיד לך מתי רוטיישן אני יודע, אני יודע, אל תדאג אני רואה יאללה, יאללה, תרים אותה, יאללה, תרים אותה, הופה שמה את המשקפי שמש, דרון? איפה שמת אותם? בתיק טיסה אתה תראה את התיק של המשקפיים תיק משקפיסטי, זה זה? זה? כן, כן תן לו בראש תחזיק אותו? רגעים שלי אחד של הפדל הימני, תן לו קצת רייט ראדר, תן לו הכדור ברח ברח לו הכדור מי, אני טס או אתה טס, תגיד לא יודע, ועדה תחזיק, תחזיק אני מחזיק, מה? האישה בהיסטריה, אוטוטו דבורס חושבת לקחנו איזה שתי כוסיות לאמפטון כולו הלכנו למושה לנגב קצת גבינה צהובה עם עם קרקרים אוסי, אוסי לא קנאית אוסי לא נותן לך חופש לא, אין לה קנאות וכאלה לא, היא סבבה איתך מה אני אלך נגד על מקארטו? זו אופס אינסייד קלד לנד אתה רוצה לחתוך את המים נראה לי מקארטו הכי טוב יאללה אבי ישיר אבל איזה גובה אתה רוצה? אבל 2500, 2500, 2500, ונדבר איתם. סבבה, 2500 זה טוב. מה אתה? יש לך את התדר, נכון? כן, כן, יש הכל. דווקא 2500 זה טוב, לא צריך לדבר עם גברסקי. נכון, אנחנו עולים מעליו. כן, ישר מעל גברסקי. רק יש לנו את ריבט אייסליף, זהו. נדבר עם אייסליף. אני עושה סיבוב קטן ככה ימינה על על הביי, ככה מצלמת וידאו תתפוס את השמש ככה על המים, זה ממש יפה איזה יופי, איזה יופי, איזה טיסה, איזה טיסה וואו, איזה דבר זה לא צריך חביבי
מתעלים עכשיו או כלום? לא, מה פתאום? כלום. מטוס כמעט טס ישר. גם הכדור היה באמצע. מטוס 2.6 אולי בשביל גברסקי, תעלה ל-2.6. כן, 2.600 נראה לי גם טוב. כן. רוני רוצה לקחת את 1-3 ויקטור לזה, לפלורידה. למה? לא יודע, דיברתי איתו אתמול בדרך לבית חולים, הוא אומר לי, מתי תשים לפלורידה עם 1-3 ויקטור? Visual approach in use, landing departing runway 19er. IFR departures, advise ground control for taxi or IFR. Read back over runway, hold short instructions, read back over runway assignments. Advise road town initial contact, you have information, Tango. Tango, Tango, Tango! Subject airport information, Tango 2253 Zulu, weather observation, wind 14010. Stability 10, clear below. Has this weather information for New York, Pennsylvania, Maryland, Virginia, D.C., available Highlands Flight Watch Flight Service Station. Notice Salmon, runway 10-28 closed. Available taxi only. Taxiway Echo closed. South of runway 315 right, 33 left. Obstruction tower 530 feet MSL, 500 feet HEL, 5.8 miles west, southwest light for the service. Obstruction tower 583 feet MSL, 393 feet HEL, 3.7 miles west, northwest light for the service. Caution bird activity on in the vicinity of the airport. Pilots read back all officers. I'm told departures of close traffic contact. Clearance over there. 121.85. Vice Minister Grant, thank you. Avedis Information, Quebec. Good evening, approach Skyhawk 9813 Victor. Request. Roman 9813 Victor, New York. Yes, sir. 10 miles to the east of Islip. Information, Quebec Lake Transition 2600, destination Republic. Roman 9813 Victor, New York. Approach control. Squawk 4370 and ident. 4370 ident, 13 Victor. And Talon 6-8, I got skydiving off your 11 o'clock in 6 miles. What's your heading taking you to Norwich? We've got 055. Okay. We'll keep an eye out for the jumpers. Just Talon 6-8, maintain 8. Talon, huh? Talon, Adam Katz. משדר כמו איירליין, טלון, הוא לא אומר... כן, הוא לא אומר את ה-November 981, את קורסיין, הוא נותן לזה שם חברה. זה השם של החברה. אם זה ARF Aviation ואתה registered, אז הוא היה אומר ARF. ARF 13, proceed direct, בלה בלה בלה. כמו איירליין, כמו TW, כמו פלייט, TW. דלתא. שמכירים את הטיסה, את הטיסה, את הפלייט נאמבר. סיים שיט.
2, roger. Dobreski. זה טיסה חמודה, איסט המפטון. זה קרוס קאנטרי קטנצ'י כזה, אתה יודע, טיק טק, חצי שעה, טק קטן אוכל. אם לא טסים בהפקרות, ב-80 פיט. זה היה טיסה. אתה מסתכל על הדרך הזאת אחרי הטעימות של האש. שרנו את רוני, שמה. שרנו את רוני ונכנסנו לתוך חננים ואתה בסספנשן. אתה אומר לי, מה, 80 פיט או ניכנס לעננים? 550 Whiskey Sierra departure, radar contact, climb maintain 5000, turn right heading 050, radar vector American. 500 feet, take your time to touch it. Okay, 5000 and 050 vectors to Merritt, zero Whiskey Sierra. Tower 68, climb maintain 9000. זה קצת בעיה, אבל אתה בפלורידה, במקומות כאלה שאין מטוסים, תעשה מה שאתה רוצה שם. לא, היה לנו את זה, אבל אתה תיק את זה. Appreciate it, last flight anyhow. No problem. ספק שתיק את זה היה. הנה, גברסקי. 79813, Victor, radar contact, 2 northeast, Gabrowski. 79813, Victor, 2600. Number 550 Whiskey Sierra, your radar contact, continue to climb to 8,000, turn right heading 060, vectors for Merritt. Okay, 8,000 and 060. זה מה, שוט או אימו? Zero Whiskey Sierra. מה מראה לו המוקסי שלנו? איזה גובה? 9813 Victor, what do you show us on the Mozi? צריך לחפש אותנו על המקם. הוא לא מוצא אותנו על המקם. Oh shit. 9813 Victor, change my frequency 1180. 1180, 9813 Victor. Number 550 Whiskey Sierra, contact New York 12407. 12407, Whiskey Sierra. טוב, מעביר אותנו לצד המערבי של שדה התעופה. למה הססנות הגדולות לא באות עם כזה מנוע וכזה פרופלור? קונסטנט ספיד, לשנות מהירות. רק מסבך את החיים. קונסטנט ספיד זה דבר טוב. למה? תחזוקה יקרה. אבל מצד אחד תחזוקה יקרה, מצד שני, הניצולת של המנוע הרבה יותר טובה. יכול להמריך לך ולטוס ולקרוס פה. כן, אתה מקבל את כל העולמות. כן, אתה מקבל את כל העולמות. אין ספק. Allen 68, contact Providence, approach 11945, have a great night. 11945, thanks for your help. Spadeo and Lapka. 4-1200, radar service, terminate frequency stand approved. הנה ההפקרות שם. אתה רואה את העיגול הזה עם highway? שם יש אחד זה. 739 Papa Uniform. יש שם את highway עם העיגול? אחרי, לראות, Spadeo ולפקה, בדיוק. שתי שכנים. 739 Pop Uniform. הנה I Sleep. Squawk 4371. זה פייפורט, שבע פייפורט. תאמין לי, טוב שעברתי מפייפורט. 739 Pop Uniform Wayland. Republic, ליד 13 Victor, באקו. תאמין לי, הכי טוב. שבעה בשביל 100 דולר בחודש. 100 דולר בחודש. Number 739 Pop Uniform Radar Contact 8 miles east of the Galveston VOR. And you can go to Rec. וואלה, תאמין לי, באתי לשדה היום 27 דקות.
לא היה טראפיק, גם הזמן שלך, גם יש לך יותר אפשרות לטוס בחורף, אתה לא בבוץ, אין לך בוץ, אין לך שלג, ויש לך טיסות לילה. ויש לך לילה. לילה, מדליק פנסים, ממריא, פוף. I'm 126 Echo Victor, New York. איפה הממחטות? חבר? הממחטות האלה שהבאתי לך... What type aircraft? אני ניגפתי את אותה פנל. ניגפת ואיפה שמת? I'm 126 Echo Victor, New York. מלא שמן, אה, לא טוב. 4372 and ident. Tango 2253 Zulu weather observation 00 Long Island Tango. תראה, אם אני לא נוגע בהגעים לוקח זמן, אבל המטוס 0920 בורח ימינה, תמיד היה לו קצת נטייה קלה, תמיד, מאז הוא מתאמין. November 920 Sierra Charlie, New York, approach squawk 4375 and ident. זה הכל פאנלים סולאריים פה מצד ימין. ואתה רואה כל נקודה לבנה זה טרנספורמר, אינברטור. זה תחנת כוח. הם מוכרים כוח. מוכרים כוח, זה ממש תחנת כוח. אתה רואה כל אחד לבן כזה זה טרנספורמטור, ויש לך באמצע שם את כל ה... תראה, גם שם יש פה מלא, בואו נע. וואו, איזה סולארי חבר. סולארי, חווה סולארית. חווה סולארית. מלא מקרינים. Tango 1538 Romeo radar contact 5 miles north of Shelter Island. מוכר הרבה חשמל חביבי. לא חסר. טוב, זה מקארתור, נכון? וואלה, תראה, ריפאבליק! 39 פאפ, יוניפורם, טראפיק, 1 o'clock, and a mile west on a 2000. ריפאבליק לבלוק איילנד, 42 דקות על הפייפר מהמהיר. ריפאבליק לאיסט אמפטון, 41 דקות על הססנה. אתה קולט איזה הבדל במרחקים? צריכים להתחיל להנמיך תכף, לא? לא, עדיין לא. עכשיו אנחנו עברנו את הסליפ, תכף הוא ייתן לנו frequency change. אנחנו, יש לנו טנגו. לא, מחליפים את המזג אוויר עכשיו. זורם או זוחל? זורם. זורם יפה. היום יזרום, מחר יהיה לו בעיות. מחר. יום ראשון. Republic Airport Information Uniform 2353 Weather Wind 150 at 9 Visibility 2 clouds at 1300 Temperature 22 Dew point Altimeter 3002 Visual approach in use Landing runway 19 יאללה, אנחנו עכשיו בייסלי 1-9 יוניפורם. יאללה, אנחנו צריכים לצאת מזהו. לא, 39 פאפ יוניפורם, פלאטינג 270, ג'ון הפאנס, מה זה היה? זה היה בוקר ומייסליפ, מה זה היה שם? מה אנחנו בייפול? אוקיי, 270, בייפול? עברנו את בייפול? 270, 2000, סטרייט 54, שם שם בייפול. 9813, תקן אובר אייסב את 2500. 2500-13 Victor. I'm a 33 Juliet Sierra, New York. Well, what's up, Omaha?
כלומר, רד ל-2500, הוא לא רוצה אותי ב-2600. What are you, Cirrus? I'm at 33 Juliet here in New York, Roger, and 33 Juliet here, squawk 4376. Yeah, no, we're in the Republic. Oh, the ice sleep. Republic or 10 seconds? Class Delta, no, the ice sleep. 10 minutes. Ice sleep, okay, okay. Remember 33 Julius here, radar contact a mile northwest of the Hampton VOR and remain clear of Gabreski. Nicely. Remember 9 Papa Uniform, you can flatting 260, contact tower 1193. 8260, tower 193, 739 Papa Uniform. $70 טקסי, זה היה ממש קריאה. זה כמו טיסה לנורק איירפורט. כן, זה כמו מבייסה. Number 920, Sierra Charlie, contact New York approach 124.07, g'day. קוראים, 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 קוראים. How doing? היא בפורקלוז'ר, היא צריכה. והיא בפורקלוז'ר, היא צריכה לעבור לזה, היא בלחץ כספי. Number 671, Lima Echo, New York approach, direct Maddie, M-A-T-T-Y for the straight in runway 248, Gabreski. היא בשורט סל, חבוב. היא במלחמה עם הבנק, הנה בייפור, שם הבייפור, אתה רואה אותו? כן, זה בייפור, אתה רואה הדשא? כן, בדיוק. לא תעשה להם שלום ולא לטעות. Number 9813 Victor, climb maintain 3000. Leaving 2500, climbing 3000, 13 Victor. That's more jet-tail. זה שלוש, ניתן לו שלוש. Number 671 Lima Echo to center maintain 4000. כנראה יש איזה טראפיק למטה, הוא רוצה... November 671 Lima Echo to center maintain 4000. הוא יודע שאנחנו הולכים לרפאבליק? אמרתי לו רפאבליק, בטח. הוא רוצה, אתה יודע, רוצה את הטראפיק למטה, שלא... שיהיה לי להיות נקי מלמעלה. גם מלמטה, בדיוק. פה ניו יורק שגן. Number 19 to Mike, thank you, altimeter Long Island 3000. Can answer 1820 Foxtrot is with you at 800 feet going to 2000. I'm 1820 Foxtrot, New York approach, radar contact. Turn right on course to Danbury, climb maintain 2000. Climb maintain 2000 on course to Danbury, 20 Foxtrot. מגעים חשמליים. Number 421 Quebec, New York departure, climb and maintain 8000. מגעים חשמליים, על מה אתה מדבר?
מגעים חשמליים במטוס. On the 33 Juliet Sierra traffic climbing 1 o'clock and a mile northwestbound is the מגעים חשמליים במטוס, אתה לא רוצה שהם יתפרקו מהרעידות, מהוויברציות, אפשר לשים עליהם סיליקון כזה? On the 6-7 only macro descend and maintain 2000. אפשר לג'ון, אתה שואל מישהו שמתעסק? Before 21 Quebec Sierra traffic 3 o'clock a mile westbound of Bedenz at 45. יש לי של הלנדינג לייט וזה, אתה יודע, מהרעידות, מטוס ישן, פעמים זה מתפרק ההלחמה. אני רוצה להלחים אותו ולשים לו סיליקון כזה, אתה יודע, שיסתום עוד שיט. 671 לי מאקו, לסנמי אינטיין 2000. לא, יש פלסטיקים כאלה שאתה מלביש, אתה טיפה מחמם שריקבל, שריקבל, כן, זה טוב. Number 421 Quebec Sierra, turn right direct answer. זה רעיון, זה רעיון. בואנה, הוא צריך להוריד אותם. מבקש מנהל. Number 820 Fox, לא, זה דבר חור. אתה נוחה, אני. Number 913 Victor, descending into the stretch, escort 1200. Better service, terminate to Republic Tower 18-8. 418, we got uniform, 13 Victor, so long. Roger. Number 421 Quebec Sierra, climb and maintain. Mama? שחרר אותך? שחרר אותי לרפבליק, כן. יכול להריע, תוריד גובה כבר, תוריד גובה. אני לא כל כך מוכן לנחיתה פה, אני צריך נראה לי לארגן את עצמי קצת בישיבה יותר נוחה. הגעים שלך, אני מתארגן פה. בסדר, תקרא לרפבליק, אתה עושה את הרד. אוקיי, עכשיו אני בסדר. Good evening, Republic Tower, Skag 9013, Victor, information, uniform, 10 miles to the east landing. Just 913 Victor, Republic Tower, left base runway 100. Left base runway 100, 9013 Victor. Shulcha. Go Shulcha. Left base 19, Shili. Cherokee 6 Victor Alpha, what do you call? Athletic, sir. Go. 6 Victor Alpha, roll to the end, right turn into the ramp, this frequency, have a good night. Roll to the end, right turn into the ramp. Don't have a car, don't have a mafan. That's a mafan, no? No, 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 that was the bagon. That was the bagon. הוא נראה לי שמר על הבחורה, הבחורה עשתה בלגן. עליי, עליי, היא עשתה בלגן, כן, היא לפעמים עושה בלגן. Public Tower, good evening. Skyhawk 12237 is 12 north. Is that uniform inbound for full stop? System 16237, Republic Tower, same position. We're 12 to the north of Republic, 12237. System 237, straight north, 19, report a 5-mile final over the mall. אנחנו צריכים להיות בין שדה תעופה לאקספרסווי. לא, אנחנו לב בייס, הוא אמר לנו, לב בייס 19. לב בייס 19, בוף, בוף, that's it. אני יודע, אבל תראה בוא נען, אני כבר מתחילים פה לרדת, נראה לי מחר הולך לרדת גשם לפי הנדות הזאת. כן? כן, תראה, מתחיל קפיצות פה. טוב, זה קפיצות מאלה, מהטרק הזה. מהננונצ'י, כן, זה שטויות. מעל רפבליק? חבל לזמן. נראה לי הגענו לרפבליק יותר מהר מאשר מה שהגיע לווילה. כמו שהגיע לרבי. קרוניגל 1, מייק צ'רלי, רונווי 19, קודלנד. קודלנד, לבד, קודלנד. For any checklist, landing lights on, carburetor heat is on. איזה
מזג אוויר כזה גדול, אתה באמת שלא צריך קרבורי תורים. אתה יכול לסגור אותה אם הוא לא עושה לך בעיות. כי אנחנו הרבה מעל הפריזינג טמפרטור בקרבורטור. כן, אה? תראה, את 15 מעלות מעל, אתה מבין? And 13 Victor, left face, 1 minute. Victor, I need you to start a right turn to join the left downwind traffic Cessna 421 Golden Eagle on final the expressway. Joining left downwind, 1 minute. 13 Victor, right turn. עכשיו הוא זורק אותנו לחיריה, זה אומר להתחיל להעיד, למחווה על הדלק. אתה רץ לאקספרסט? Hey, Republic Tower Airship Snoopy 1, Republic Tower, report mile southeast of the field on the runway 32 centerline. Mile southeast on the 32 centerline. Cessna נוחתת לפנינו, Cessna. הנה, 421 on site, 813 Victor. Just 13 Victor, number 2, runway 19, clear 2N. Number 2, behind the 421, 19, clear 1N, 13 Victor. אל תמהר, באמת, אל תתן לו לנחות. לא, הוא איתי. שלא יזרוק אותנו סביב. מה אתה מבין אותו איתי? הוא זה הוא אף. 421 זה טווין, זה 140 קשר עושה עכשיו. אחלה מטוס, אה? 421 מה זה? 6 מקומות, זה חגיגה. זה מטוס לטוס לקריבים, אין עליו. קריבי, קריבי. זה כל הקייפר וכל הצ'אטרים, האייר טקסי עם ה-421 מרביצים. וואלה, קייפר חברה ענקית, אה? כן, אה? כן, קייפר זה במארטה'ס ויניארד, זה במאסצ'וסטס, בקייפ קוד, בקריבים, מלך. בפורטו ריקו, סנט תומאסים, כל אלה מרביצים. לוקחים לך למטוס כמו בגן ילדים, אל תעבור לפה, אל תלך לשם. כן, מכיר את זה, מה זה השטות הזאת? לא צריך כבר משקפיים פה, מה זה? לא. בסדר, עדיין קצת בעיר. אתה לא צריך משקפיים. לא, זה הכל לא צריך. אני כבר עם משקפיים היום. עכשיו הוא כבר נגע, גמרנו. יש לנו ים בזמן. קול נגד 1 מייק צ'ארלי, ready for? I'm going to Atlantic, my car. Call me 1 Mike Charlie, roger, exit at Bravo 3, correction, Bravo 4, and then via Bravo to the ram, traffic a Cessna that's on a mile funnel. Mike Charlie, we'll hurry it up. No need to hurry, take your time. It's at the 8 to hush the opposite. Cessna 237, runway 19, clear to land. Land runway 19, Cessna 237. איך קוראים לה? ג'ינה. יורק. כל פעם שאני בא 1-9 אני רואה את ג'ינה מסתכלת דרך החלון. מייק צ'ארלי, פה באיזה מקום באמת? מייק צ'ארלי. ג'ינה מג'נינה. Too low. יש לך רוח מימי? Cessna 13 Victor, what are you for? Echo 13 Victor. 13 Victor, what are you for? Echo ramp, 13 Victor. Cessna 13 Victor, right turn at Alpha, taxi to the ramp this frequency. Alpha to the ramp this frequency, 13 Victor. לחדד את ה... אתה לא נוחת! כשירות הזה. אתה לא נוחת פה, אתה לא נוחת. אלא אם אתה מלמד מישהו שאתה חייב להנחית אותו.
כן, כן, בדרך כלל מדריך לא מגעים הרבה. מדריכים לא מגעים. אלא אם יש לך אחד לפני שיודע לנחות. כן. אז אתה מנחית אותו. לא, אבל ככה זה חברת תעופה. הלוך חזור, אחד ממריא, אחד נוחת. חלפים. תמיד חשבתי לפני שנכנסתי לחברת תעופה שהנה כל הגייקוין כבר זהו. איך נו? מחוסר. אה, גייקוין באקו, אה, איזה דבר. איזה ווינג קלירנס, הם 2 מטר מכל אחד מהשני. דבוקים, דבוקים. זה מטוס כבד, ההרווארד הזה. אז מפלצת אש. זה טריינר, זה בכלל לא מטוס. כן, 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 זה לאימונים, כן, כן. Master.